אני גיליתי דבר מדהים היום, שזו ממש אובססיה לדגלים. ואני רוצה לברך אתכם על דגל הגאווה שהונף על בניין משרד החוץ. כל הכבוד לכם. כל הכבוד, אדוני היושב ראש, חבר הכנסת מנסור עבאס. כל הכבוד לחבר הכנסת מאזן גנאים. אני רוצה לברך מכל הלב את חבר הכנסת ווליד טאהא. אני יודע כמה זה חשוב לו. אני יודע כמה שהוא גאה בכך שלא עבר שבוע מאז שהוא הצביע אמון בממשלה, והממשלה וראש הממשלה החליפי מיד מציב את דגל הגאווה על בניין רשמי של מדינת ישראל. כל הכבוד לכם.